הוציא המון דברים שהם היו במגירות והצטברו במשך עשרות שנים, וליצור מהם תערוכה שהיא חתך של דרך שעשיתי למעלה מ-40 שנה. השם בין פיסול לאדריכלות הוא ממקד יותר את הנושא של התערוכה מבחינה זו שיש כאן דברים שהם עוסקים בשפה האדריכלית, הפרובלמטיקה האדריכלית, ואני מתכוון בעיקר לפסלים שהם קשורים למה שנקרא לעיצוב הסביבתי. וישנם גם עבודות נוספות שהן לא מהתחום הזה, הן מפאזה אחרת לגמרי של העבודה שלי, אבל ששואפים הרבה מאוד מהאדריכלות כמקור השראה. עוצמת הנוכח היא יכולתו של נוכח גשמי להקרין מתוכו אנרגיה רוחנית. והרי זו מהותו של הניסיון האומנותי מאז ומעולם. טרנספורמציה של אנרגיה מהגס אל העדין, מהחומר אל הרוח, מהנתפס בחושים אל זה שמעבר לו. תנועה אשר תעביר את החווה ולו לזמן קצר אל מימד שונה, עמוק יותר, או פוגש את עצמו במחוזות חדשים.